הנורא מכל קרה. לצערנו אנחנו איבדנו ילד. עתי פרי בן שנתיים, בנם של שרון ונטשה, טבע אתמול בבריכה הפרטית בביתם בחדרה. כל כך הרבה זמן עמד, עבדו עליו וניסו להחזיר אותו לחיים. זה קרה אתמול אחרי 7 בערב. נטשה יצא עם בנם האמצעי בן 9 מהבית לקניות. האב שרון ראה את עתי יוצא אחריהם וחשב שנסע איתם. כעבור זמן מה, הסבתא שגרה באותו המתחם יצאה לחצר ומצא את עתי בתוך הבריכה. פשוט לא שמנו לב שהוא יצא מהבית. שרון חשב שהוא בא איתנו, כי מיד אחרי יצא החוצה. אנחנו לא יודעים כמה זמן הוא היה במים. ושרון הוציא אותו מהבריכה. באופן מצמרר, עתי היה צריך לחגוג היום את יום הולדתו. קיבלנו מתנה לשנתיים. בול שנתיים. הוא ילד שובה, הוא ילד סקרן. היום זה יום הולדת שלו. במקום לחגוג לו, אנחנו קוברים אותו. ביום הכי קשה שלהם הם מתארים ומזהירים שזה יכול לקרות לכל אחד. אנחנו היינו הורים באמת, כאילו, לא נותנים להם להסתובב לבד. אנחנו יודעים בכל דקה איפה כל ילד נמצא. מעקב בטלפון יש לנו עליהם. במותו עתה יעניק חיים לאחרים. הוריו החליטו לתרום את איבריו. ברגע שידענו שהלך לנו הילד, שאנחנו נפרדים ממנו, שאלו אותנו ככה בעדינות, האם אנחנו מוכנים לתרום איברים. וכן, באותו לילה ניתחו אותו. אנחנו תרמנו קרנית של העיניים ושסתומלת. לפי נתוני ארגון בטרם לבטיחות ילדים, בחמש השנים האחרונות טבעו למוות 107 ילדים. עד כה, מתחילת 2020, טבעו למוות 3 ילדים. בשנה החולפת מתו 18 ילדים. באחת בצהריים, עתי פרי הובא למנוחות. שרון, נטשה ושני ילדיהם נפרדו ממנו בפעם האחרונה. בחיים לא חשבנו שאנחנו נקבור ילד. בחיים. אני חושבת שזה תפקיד של הילדים לקבור את ההורים.